תהיה צביקה. תהיה את מיסטר חכמיני. שלום, מה שלומך? מוטש. מוטש זה מצב טבעי. כן. בארצנו. ואנחנו עשינו סוף שבוע ברוסיה. זה סוף שבוע שדחסנו. אתה התחברת מיד למוזיקה, ביג בנד שצלצל נהדר. יש לי איזושהי סימפתיה לאומנים ששרים ברחובות ומנגנים ברחובות. כנראה שיש לי איזה פחד שחס וחלילה יום אחד אני לא אעמוד שם. אז אני תמיד ניגש אליהם, מפרגן ונותן להם כסף. יש לי סימפתיה אליהם. אנחנו מסיימים הערב עונה רביעית של פספורט. מכל האורחים שהיו איתי והיו איתי הרבה, אותך אני מכיר הכי הרבה שנים. אתה יודע את זה? זה טוב או זה רע? זה מצוין. נשמע כמו... לא נגלה כמה שנים, כדי שלא ידעו. אבל אתה היית אז בוגר המחזמר שיער, ואני עורך מוזיקלי צעיר בגלת. היום אתה... טוב, לא השתנית מאז. גם אתה לא. תודה. אבל אתה, לעומת זאת, מוגדר כנכס לאומי, כי אתה כותב היום את השירים שמייצגים את ישראל באירוויזיון, והמחזמר שלך מוצג בתיאטרון הלאומי הבימה, מרילו. כך שלנסוע איתך לרוסיה, זה הייתה חוויה לאומית, אני חייב לציין. תמיד אותו חלום, חלום בשם מרילו. אז איפה את היום, אמרי לי, מרילו? רודפת אחרי הרוח, נזרקת כמו בלון נפוח. עכשיו אני כבר לא בטוח שהיית שלי. נחתנו בסיינט פטרסבורג, אחת מהערים היפות בעולם, בתקופת סוף מאי, תחילת יוני, היא תקופת הלילות הלבנים. והשעה עכשיו, רק שתהיו בתמונה, 10:15 בלילה. כלום אפשר? אור יום. שתבינו, צביקה מקטר, כי הוא כבר רוצה למלוך את זה, אבל יש אור, ממשיכים לעבוד, מתקלבים. לא יודעים מתי יושנים. לא יודעים, לא ישנים, זהו. מעל הנהר הזה יש את הנוף, ורואים מאחורה את הארמון שהפך למוזיאון. האמיטאז'. זה שוק שאתה רואה את זה, זה מדהים. ובחצר, שם התחילה המהפכה המפורסמת, מהפכת אוקטובר. אתם באים לסיינט פטרסבורג, אל תשכחו להביא מטריה, רוב השנה יורד פה גשם, ותגיעו לכאן, לשפת הנהר ניבה, לראות את ספינת המלחמה אברורה. באוקטובר 1917, המלאכים על הספינה הזאת ירו את העירייה הראשונה וסימנו את פרוץ המהפכה, המהפכה הבולשוויקית. לנין וחבריו כבשו את ארמון הצאר ניקולאי השני, והתחילו בככה את התקופה הסוציאליסטית, הקומוניסטית, בברית המועצות. אבל יש בסנט פטרסבורג, לנינגרד, יש גם אתרים שנשארו מאות שנים. כמו הקתדרלה על שם אלכסנדר ניאבסקי, על שמו גם הרחוב הראשי, אתרים ואנדרטות לזכר המהפכה, וגם כנסיית המושיע לזכר רצח אלכסנדר השני. יש משהו במקום הזה, אתה בא כמו תייר, אבל זה תופס אותך. אתה מרגיש דברים בכל הארמונות האלה, בכל הקתדרלות האלה, בכיכרות. ברוסיה הדברים עשו לי משהו. אחד המקומות שאני זוכר שעשה לך במיוחד, זה ארמון הקיץ של המלוכה הרוסית, של הצארים. אני הרגשתי שם כמו בבית קודם כל. בוא נגיד שיכולתי לגור במקום הזה, בקלות. נסיעה מסנט פטרסבורג ואתם מגיעים לעיירה בשם פטרגוב, וכאן נמצא ארמון הקיץ של שושלת רומנו ששלטה כאן ברוסיה עד המהפכה של 1917. לכאן הם היו מגיעים בתקופת הקיץ לבלות כאן במזרקות, בארמון היפהפה הזה. ניקולאי השני הוא האחרון שבילה כאן את ימות הקיץ שלו.
מרגיש שאני יכול לכתוב פה שירים, אתה יודע, נהיה לי איזה פסנתר קטן. פסנתר? וזה הבית שלי, מה שאתה רואה מרחוק. תרגיש נועם. בשביל הבית הזה הייתי צריך הרבה שירים. מוזיקה ללב היא חודרת ומדליקה את כל הנשמות וגם מדביקה וקצב רוגע את כל הגוף ואז מתחשק באוויר לעוף נגן לי ברוך מנגינה יפה נוגע הוא הצליף של האבא בתוך כל קהל המבקרים גם צעירה שמזהה אותך זה פלוי פלוס שירים שהיו אז תמיד יהיו כן לא זוכר המחשבה שדיבה היה כאן שיר השנה לפני שנה זה קשה לקלוט שכל האנשים האלה שאתה רואה פה יודעים את המילים ומזמזמים את זה זה קטע, קטע מדהים דיבה היה לפני שנתיים שיר השנה ברוסיה בביצוע של קירקורוב הגדול. אנחנו נגיע בחלק השני של התוכנית למפגש עם האיש עצמו, כמו שקראת לו, קירקורוב הגדול, וחוזרים לעיר לארוחת ערב. שוב, אנחנו רגילים לארוחת ערב בלילה, אבל שם נכנסים לארוחת ערב, 8-9 בערב. כן, אור יום. אור יום. אפשר ללכת לים. אנחנו לא הלכנו לים, הלכנו למסעדה אותנטית עם מרק בורשט, ולהקה עם שירים צוענים. אחרי ארוחת הערב יצאנו למרכז הקניות המודרני ברחוב הראשי. אומרים שהרוסיות הכי יפות, אבל תראו מי נמצאת בחלון הראווה של בגדי הים. שירה שלנו. מלון מוסקבה בסיינט פטרסבורג, 15 ליוני, השעה 12 בלילה. עדיין אור בחוץ. לילות לבנים, אבל בשבילנו הם כבר מה זה ארוכים. לילה טוב, אנחנו הולכים לישון, נתראה אתכם מיד אחרי הפרסומות, נמשיך עם צביקה פיק ומילנה למוסקבה. נבקר בקרמלין, בכנסיות המפורסמות, בבית הכנסת הגדול, ונשמע נעימה חדשה של צביקה פיק. חידה, פרסים, כל הדברים שיש בפספורט מיד אחרי הפרסומות. הפרס בחידת פספורט מתנת החברות הבאות. חזרנו, אנחנו עם צביקה ברגע הפיק של הקריירה שלו, אם אפשר להגיד, נכון? יש פה רגעי C, לפחות מבחינתי, והפעם הכרת לי את רוסיה, אתה כבר היית שם כמה פעמים. והצטרפה אלינו חברתך שנולדה שמה ואתם פשוט מצטלמים נהדר על הנופים האלה אין לי מה להגיד שהגענו למוסקבה זה עוד יותר בלט בין החלומות, בין השושנים, בין האהבות שלנו בימים יפים כאן התחתנו כל האנשים הכי הכי וזהו כיכרות, קצב של עיר גדולה, מערביות משולבת עם דברים ש... כן, זה נכון, השילוב שלהם עם תרבות המערב, עם אופי החיים של המערב, זה שזה משתמר בצורה כזאת. מה שאתה חווה במוסקבה, אתה לא יכול לעשות באף מקום אחר, וזה הופך את זה לביקור כדאי מאוד.
אני לא ציפיתי למשל להיכנס למלון כל כך מערבי, אמריקאי. שתדע מניסיון קודם שלי, שכשזה לא כך, שכשאין את הפינוקים המערביים, אתה מרגיש מאוד מוזר, כי זה מזרונים של פעם, ומיטות של פעם, וזה חשוב מאוד למצוא מלון טוב. תקפידו על זה שאתם מטיילים ברוסיה, כי יש באמת הבדלים גדולים מאוד בין בתי המלון. למחרת יצאנו מהמלון לטייל בעיר והתחלנו בכיכר פושקין. זהו פסלו של אלכסנדר פושקין, אחד הסופרים המפורסמים ביותר ברוסיה. הוא מפורסם מאוד בפואמות שלו שהוא כתב, הוא כתב עשרות פואמות, אבל למעשה הוא מפורסם יותר בספרות הרוסית כמהמר, שהוכרח ככורח לכתוב על מנת לשלם את החובות שלו. בבקשה, זה הפסל. רוחו הפסגונית של פושקין באזור הפסל שלו, ישנה גם כיכר צבעונית, בית קולנוע הגדול ביותר במוסקבה, 2800 מקומות ישיבה עם ציוד מאוד חדיש, ובית הקפה המפורסם, קפה פושקין. מה עוד אפשר להגיד על בניין הקגב? שלוש אותיות, אתה יודע, זה... הם עשו קמפיין רציני. קמפיין רציני, פרומו רציני. אתה אומר קגב, אתה... בניין הקגב, המשטרה החשאית הרוסית הידועה לשמצה מהתקופה הקומוניסטית, ומשם לכיכר האדומה. של המפלגה הקומוניסטית, כל כך מעטים, ואפילו ילדים מסתובבים שם. איפה המצעדים הענקיים עם המיליונים שנצחו לכיכר האדומה? היום כזאת קטנה המפלגה הקומוניסטית. אחר כך ליד הכיכר האדומה, אנחנו ביקרנו בכל הקומפלקס של הקרמלין. עוברים ליד אש החייל האלמוני, זה המקום שרוב ראשי המדינה שמגיעים מניחים זרים. אנחנו התייחדנו לכמה דקות עם המספרים הבלתי נתפסים של חללי המלחמות הרוסיים. מיליונים, נכון. מיליונים. אתה יודע, יש נטייה לשכוח את המספרים שלהם, אנחנו זוכרים את המספרים שלנו. וכשאתה עומד שם ואתה קורא ואתה רואה, אתה מבין את העוצמה של העם הרוסי ובאמת את מה שבאמת עברו, שזה משום מה לא מדברים אצלנו הרבה. הם נלחמו בנאצים שנים ונקטלו להם מעל 23 מיליון. מספר לא... לא נתפס. לא נתפס בכלל. כנסייה שנבנתה לכבוד הניצחון שלהם על נפוליון. מנצחים, שמים כנסייה. נשמע, ככה צריך להיות, כל ניצחון, דבר כזה. אחר כך אנחנו עוברים לכיכר הכנסיות, ושם יש את כל מיני דברים שהם הכי הכי, הפעמון הכי גדול. הפעמון עם החתיכה הקטנה שחסרה. חשבתי, זו חתיכה קטנה, אתה יודע של איזה... משהו נפל. איזה קילו משהו נפל, זה כמה טון שנפל. הפעמון הענק שוקל 200 טון, ונבנה על ידי הצאר אלכסיי. ולידו התותח הגדול בעולם שנבנה במאה ה-16 ושוקל 40 טון. מי איזה תותח? איזה תותח? זה... נשמע, אם היה לי כזה תותח. טוב, יש לנו אין מקום לכזה גודל. מה שיש לנו הגדול במוסקבה זה בית הכנסת הגדול. גם לך הוא עושה משהו. קודם כל בית כנסת זה בית כנסת. תמיד עושה לי משהו בבית כנסת, אבל במיוחד במוסקבה.
הרגשתי משהו כזה שמשרה עליי. זה ישרה עליך נעימה חדשה, ומה שהבטחנו אנחנו מקיימים. אותי זה רגש במיוחד, חייב לציין. מסנתר שעמד לו בצד. לא מקוון. לא מכוון. במצב לא טוב. מצב לא טוב. אבל היה לי כיף לנגן שם. ברשת. ב9:15 כוכבי לב זהב למען ילדי ורייטי ישראל, וב11:15 צ'ק אין. הערב ברשת. כל הגדול שלך. פיליפ קרקורוב. הוא האומן המצליח ביותר ברוסיה היום. רק בשביל שהישראלים יבינו באיזה סדר גודל מדובר, לדעתי מדובר במשהו כמו מדונה ומייקל ג'קסון ביחד, בקנה מידה כזה. ענק. ענק הענקים, והוא בא לפה ואני בא לשם, כל הקשרים בינינו הם, אני מאוד אוהב אותם, ובין האומנים שאני הכי אוהב לכתוב להם ולעבוד איתם. צביקה פיליפ מאוד אוהב ומעריך אותך, את זה ראינו בהופעה, ואחר כך למשרד שלו, שעמוס בפרסים מכל העולם. I'm so happy to see צביקה again here in Moscow after 4 years break. 4 years? 2 years. 2 years. No, חבר'ה, מה פתאום? זה היה מפגש ענק וטיול ענק שאנחנו מסיימים אותו ברחוב ארבת, שהוא מין השנקין המקומי שלהם, שמחזיר אותנו לשנות ה-70, שם נפגשנו לראשונה. שני תפוחים, שני אדומים, נפלו על דשא רע. התגלגלו, התגלגלו בתוך האש. הם צמצמו, הם נמנמו, וטוב להם כל כך. מתפוחים, יש חשיבות, אתם צריכים להבין, אנחנו עומדים פה עם קארל מרקס. אוי, מי דבר מביא? פעם פרנסימו. לא, דיברו. ולנין, האיש שהמציא את הקומוניזם והאיש שביצע את זה. דבר פריזר קרה שחדילי הוא וספה יורו. עכשיו שזה הכל היסטוריה, עכשיו חופש כאן, חופש. זה כלב רוסי, שתה הרבה וודקה. מוקדם מדי בצהריים. גמור. סיים לנו יפה את הביקור הזה במוסקבה. בכלל אני חושב שזאת חוויה ענקית לנסוע לרוסיה, ומי שעוד לא עשה את זה שיעשה את זה. מכל הלב. איך אנחנו אומרים בסוף? ספסיבה דס וידניה. אני מבקש מכם, יש פה הרבה דוברי רוסית במדינה הזאת. שתי המילים נורא פשוטות. ספסיבה, הם כבר הרגישו יותר טוב. ודס וידניה, נתראה, נכון? בטוח. צביקה, המון תודות. ואני מקווה להתראות איתך הלאה. בעוד מספר שנים, כמו שאנחנו מכירים. תודה רבה. מאוד נהניתי.
הנה פרטים נוספים, אתם שרוצים להגיע למוסקבה, לסנט פטרסבורג, במדריך פספורט. שימו לב. רוסיה, לשעבר ברית המועצות, היא אחת המדינות הגדולות בעולם. שטחה יותר מ-17 מיליון קילומטרים רבועים. גרים בה מעל 150 מיליון תושבים. עיר הבירה היא מוסקבה. המטבע רובל. ישנן טיסות ישירות מתל אביב למוסקבה. משך הטיסה כ-4 שעות. יש צורך באשרות כניסה. אין צורך בחיסונים. ביחידה שלנו לערב, אנחנו מבקשים לדעת באיזו שנה הפכה מוסקבה לבירת רוסיה. אתה יודע? כן, ב... לא, לא. לא, לא. באיזו שנה זה קרה? תשובתכם לטלי פספורט, יש לנו פרסים נהדרים עבורכם. ביי ביי. אפשר לפתוח את זה. נפתח. הפרס בחידת פספורט מתנת אמיגו, לדבר בעולם עם סלולרי חכם. הטיסות מתנת אל על, חברת התעופה הלאומית שלנו. האירוח מתנת אופיר טורס, מפעילה 34 סניפים ברחבי הארץ. מכאן אנחנו נפרדים מכם הערב. פתחנו את העונה בטיים סקוויר בניו יורק, אנחנו מסיימים אותה כאן, בכיכר האדומה במוסקבה. נתראה איתכם בעונה הבאה. לילה טוב ותודה שהייתם איתנו. ביי ביי. From Russia with love I fly to you Much wiser since my goodbye to you I've traveled the world to learn I must return from Russia with love